טוב חבר'ה, אז ככה עשיתי רימיקס לפחד אלוהים בפחות מדקה. חברים, אז התחלנו את הרימיקס, פתחנו את התוכנה, הופה פרוטי לופס, הרמנו את הקצב ל-125. הנה יש לנו פה את הקפלה, אחרי ששלחתי הודעה לכפיר צפריר גברי מאוד באינסטגרם. המשכנו לתופים, אחלה מקצב פורן דה פלור קליל, קצת אפקטים, עוד טיפה אפקטים ועוד טיפה. אחרי זה סאונד שלי שותה כל המרעננת, ככה משהו טוב, הרבה ריברב, הרבה אקו, עוד טיפה אפקטים. בואו נרבצתי פה עם האפקטים, קצת אוטומציות. ממשיכים, יש לנו פה את הבייסליין המרכזי והשיר המעלה בפועל. השמש ירדה לשחות, אמא שלך ממש כמוך, מאבא שלך העיניים צבע כחול עמוק, מצפון הים ממש רחוק.